3,000 שנה, ואחד המוקדים המרכזיים שלו, אם לא המקור של כולנו, זה מה שאנחנו הולכים לשמוע כעת. אני רוצה להזמין את ארנון סגל, שעוסק בהר הבית. הוא סיפר לי שהוא כותב 7 שנים, לא ידעתי את זה, אולי חלקכם יודעים את זה וקוראים את זה, 7 שנים טור בעיתון מקור ראשון, מדי שבוע שנקרא דף הבית, שעוסק בהר הבית. מדהים. אז אנחנו נזכה לשמוע קצת. מי שרוצה מוזמן קצת להתקרב לטובת המצגת. נעדכן שאנחנו לאחר ההרצאה, אנחנו נתפלל מנחה, מי שמעוניין, תהיה הפסקה, וגם נשמע שירי ירושלים עם מנחם אופיר. בבקשה. שלום. אני מזכיר את התמונה. אני חושב התמונה אולי, האמת שאני צריך גם לראות את התמונה, אולי התמונה שמתעדת את אחד הרגעים המדהימים בתולדות ישראל, אני חושב, העם היהודי עבר הרבה, אבל בדורות האחרונים עבר יותר מ... עבר פרקים משמעותיים מאוד, והרגע הזה, יום שחרור ירושלים, כ"ח באייר תשכ"ז, הוא בוודאי רגע מכונן כזה, הרב גורן עם השופר וספר התורה בהר הבית, אבל ההמשך פחות מסופר, בוא נגיד ככה. יש גם המשך, והוא נמשך עד ימינו. באופן די מדהים, כן, אולי נעשה באמת ככה. אני מבין שאם אני אקרוב למחשב, אז אולי זה יעדיף ככה. אני יכול ככה? אבל יש גם המשך. מה זה? נקרא בית אבו סעוד. זה, הכניסה היא מתוך הר הבית, בעצם אנחנו רואים פה. רגע, אולי... אם יש למישהו יש למישהו ציין לייזר שאני יכול לקרוא? לא. אז אני אעבור עם העכבר. קודם כל, יש פה צילום מכיוון הכותל המערבי, בעצם רחבת דוידסון, אז בעצם רואים פה ממש איזה בית פרטי שנמצא ככה בתוך הר הבית. זה נקרא בית אבו סעוד, הבית של סבא וסבתא של יאסר ערפאת. במקור זה מדרסה מוסלמית בת איזה 700 שנים, והיא השריד האחרון של שכונת המוגרבים ששכנה בעצם ככה על מורדות הר הבית ועל הכותל המערבי ונהרסה בימים שאחרי מלחמת ששת הימים. זה הבית היחיד שנשאר. למה הוא נשאר? כי הוא בעצם הוא בתוך הר הבית. החצר שלו, רואים את עץ הברוש, הוא בתוך הר הבית. שנייה, למה זה בורח? הנה, עץ ברוש זה בחצר של אותו בית, יש פה את החלונות של הבית וכל מיני שיחים, והשער הוא בעצם תמונה בתוך הר הבית, ממש צמוד לשער המוגרבים, שער הליל, שער שדרכו נכנסים יהודים להר הבית. מי שמכיר, מי שעולה, מכיר את השער הזה. השער הזה חסום כי מדומני כבר 50 שנה או עשרות שנים, אני מעולם לא ראיתי אותו פתוח, וגם יהודים אחרים שעולים להר לפחות עוד לא מצאתי מישהו שראה אותו פתוח אי פעם. ובעצם אחרי מלחמת ששת הימים זה, אפילו לא חיכו כמה שעות, בוא נגיד, כולם מכירים את הסיפור של הדגל, אני חושב שתלו בראש כיפת הסלע. אני שמעתי בעבר, שמעתי שדיברו על 4 שעות שבהן הדגל היה תלוי בראש כיפת הסלע. לאחרונה שמעתי עדויות של צנחנים שחזרו להר הבית ושחזרו ממש לאחרונה את האירוע הזה, שמדברים על הרבה הרבה פחות מזה. ומשה דיין, יחד עם שופט שמגר, שהשופט שמגר בעצם הסב את תשומת ליבו, אז הוא היה היועץ המשפטי לממשלה, הסב את תשומת ליבו של שר הביטחון דיין, איך שהם הגיעו להר הבית, שיש דגל בראש כיפת הסלע, וזה כבר היה אירוע. משה דיין, שמראש לא כל כך רצה לשחרר את ירושלים העתיקה ואת הכותל, שמעתי שדיברו פה על מלחמת השחרור, אז יש הרבה דיבורים, דוד שאלתיאל, שגם שמעתי גם את השם הזה, שהוא בעצם תכנן אפילו להכין כבר גדי כדי להקריב לקורבן בהר הבית. ומנגד, בוא נגיד ככה, יש הרבה שמפקפקים בסיפור הזה, למשל משה רוסנק, זיכרונו לברכה, שהיה מפקד הרובע, הוא טוען שבכלל לא הייתה שום כוונה של הפלמ"ח באמת לשחרר את הר הבית ואת
וכבר במלחמת השחרור לא היה רצון בעצם לשחרר את ירושלים העתיקה ואת הר הבית, וגם במלחמת ששת הימים זה בעצם נכפה על ההנהגה, כשהתכנון המקורי, זה לא סתם שהגיעו לזה כניסה מאוד מאוד ייחודית מכיוון מזרח, אולי הפעם היחידה בהיסטוריה שירושלים נכבשה מכיוון מזרח, זה לא סתם ככה, אלא מכיוון שבעצם מה שתכננו ככל הנראה זה פשוט להקיף את ירושלים מכל צדדיה ולהגיע לאיזושהי הפסקת אש, להפוך את ירושלים העתיקה ליד סטרילי, בינלאומי וכולי, והעיקר לא לשלוט בוותיקן הזה, כמו שאמר לשון הזהב של משה דיין יום וחצי לפני שחרור הר הבית, כלומר זה ממש נכפה על ההנהגה פה. יש עדויות של ישיבת הממשלה ביום ראשון שאחרי המלחמה, כלומר הר הבית שוחרר ביום רביעי בשבוע, אז ביום ראשון מיד אחרי המלחמה יש ישיבת ממשלה, ובה מדברים על הדגל הזה שהונף על כיפת הסלע, ומדברים כולם על, על כמה זה היה נורא, כמה זה מיותר. משה, גם מנחם בגין אפילו, שר בלי תיק בממשלה, אבל כאילו משלנו, משל הימין, ובכל זאת גם הוא מדבר נגד. נגד, הוא אומר, זה הייתה טעות להניף דגל על כיפת הסלע, מי שעשה את זה עשה טעות. ויש עדות של הרב ישראל אריאל, שהיה הופקד לשמור על כיפת הסלע, והוא שמע לתוך כדי תפקידו, הוא שומע דיון בין הרב גורן לבין מוטה גור בתוך כיפת הסלע, האם הם יושבים על פתח כיפת הסלע ודנים האם לקבור את המתים במלחמה בהר הזיתים, זה היה הרצון של הרב גורן, ומוטה גור אומר לו, מה פתאום, עוד רגע נסוגים מכאן, ואנחנו, כלומר מראש לא הייתה שום כוונה לשלוט במקום הזה, וכשמשה דיין 10 ימים אחרי המלחמה מגיע, חולץ נעליים, עולה, נכנס למסגד אל אקצה ומתיישב עם אנשי הוואק ויוצר את מה שנקרא הסטטוס קוו, שבעצם הוא נותן, מחזיר את השליטה בפועל על הר הבית לידי המוסלמים, זה לא היה מנותק מהרצון הכללי של ההנהגה לאורך שנים רבות. לאחרונה יהודה עציון הוכיח שגם עוד לפני קום המדינה, ההנהגה הציונית התנערה, כולל ארלוזורוב, מסיבת עיתונאים של ארלוזורוב אחרי פרעות הרפת, להוכיח שליהודים אין שום שאיפות לגבי הר הבית. כלומר, יש לזה שורשים עמוקים בתולדות הציונות, התנערות מהמקום הזה, וממילא באופן טבעי מדינת ישראל מהרגע הראשון, וזה ממש היה... זה לא רק הציונות, גם ברבנות. אני לא אנקה את הרבנות, אל תדאג. היישוב הישן, בסוף. מיד נגיע לזה. התנערות מוחלט, כן. נכון. לזכותו של מוטה גור יאמר שהוא דווקא נשאר בהר הבית. הוא אומר, היה לי טוב בהר הבית. ראיתי בימים האחרונים ראיון משותף של מוטה גור והרב גורן מ-25 שנה לשחרור ירושלים, מיום ירושלים תשנון ב', ששם מוטה גור אומר, אני היה לי טוב בהר הבית, אבל מי משך לכותל? ככל הנראה דווקא הרב גורן, הוא גם זה שהתעשת ראשון וחזר אחרי זה להר וניסה להחזיר להר, מיד נראה את זה, אבל הוא שהכיר את, זכר את הכותל מלפני תש"ח, הוביל את הצנחנים הצעירים שלא הכירו בכלל את הכותל אל הכותל, ומה שקרה ישראל אלדד זיכרונו לברכה קרה כפנדריה היסטורית ובכייה לדורות, אסור לעשות את הר הבית כפנדריה, קיצור דרך, ככה כתוב במשנה, והצנחנים הלכו בהר הבית וחיפשו את הדרך אל הכותל המערבי. אז עד כאן הבסיס של שלטון, של יחס השלטוני של מדינת ישראל אל המקום הזה, אל הר הבית. מה זה בית אבו סעוד? אז חוץ מזה זה שהיה הבית של סבא וסבתא של יאסר ערפאת, והוא עצמו התייתם מאמו, הוא נולד במצרים כנראה, למרות שהוא טען שהוא נולד בהר הבית וגדל, נולד בירושלים, אז כנראה זה לא נכון, אבל הוא התייתם מאמו בגיל 4 בשנת 1933, והביאו אותו לכמה שנים, הביאו אותו לכאן לגור עם הסבא וסבתא, והוא היה שם משחק כדורגל עם ילדים יהודים, וגם מדבר על, הוא טוען שהוא ראה יהודים שהולכים להתפלל בכותל, אז הוא גדל פה. אבל אחרי מלחמת ששת הימים, הרב גורן פינה 4 משפחות מהחצר הזאת, שהם גרו שם, 4 משפחות, כנראה צאצאי משפחת אבו סעוד, פינה אותם לשועפאט, נתן להם דירות חלופיות, ובמשך 40 יום ייסד שם מדרשה צבאית. המדרשה הצבאית של הרב גורן על הר הבית עם קציני, עם וואקף יהודי של הר הבית, קציני הר הבית עם סרטים על היד, על הזרוע, כתוב קצין הר הבית, שהם קיימו שם תפילות ו3 מניינים ביום ושיעורי תורה, ובעצם ככה במשך 40 יום עד שמשה דיין הטיל וטו וזרק את הרב גורן מהמקום הזה, והשאר היסטוריה. במשך
נגיד ככה, עוד המאבק של הרב גורן, שהוא היה באמת יחיד, יחיד מכל הדור הזה, שנאבק, הוא סמל המאבק בשנים הראשונות, אבל למען הר הבית, הוא הוכרה, בוא נגיד, כבר אחרי כמה חודשים הוא הוכרה, הייתה עוד תפילה, הייתה תפילה ביום הכיפורים הראשון, יום הכיפורים תשכ"ח, הייתה תפילה בהר הבית, בתוך איזשהו מבנה שהבנתי שהיום הוא לא קיים, מי שניהל אותה כבר לא היה הרב גורן, כי לא כבר אסרו עליו, משה דיין כבר הבין אם יש לו עסק, והוא אסר על הרב גורן להתעסק בזה, אז הוא שלח את הסגן שלו, את העוזר שלו, את מנחם הכהן, לימים חבר כנסת מטעם העבודה, אבא של עורך דין אביעד הכהן, והם קיימו תפילות על הר הבית, כולל תקיעת שופר על רחבת כיפת הסלע במוצאי יום הכיפורים, אפשר לדמיין את זה היום, אבל זה, גם אז זה לא היה סיפור פשוט ולא מובן מאליו, זה, הם היו רוב היום בתוך איזה חדר סגור, ואפילו ביום הכיפורים הראשון שאחרי שחרור הר הבית, אבל בוא נראה. כן, אז זה מהר מאוד נוצר קרח חריף. הרב גורן, בחודשים הראשונים, הוואקף פחד ממנו, הוואקף היה קטן, הרבה יותר קטן מהיום, הגידול המשמעותי של הוואקף הוא בימי בנימין נתניהו, לא נעים להגיד, אבל הוא בוודאי היה הרבה הרבה יותר קטן מאשר היום, והוואקף פחד מהרב גורן, הרב גורן נסע בהר הבית כרצונו, וכמעט ללא התנכלויות, כלומר, אמנם למרות המאמצים של, של, כלומר, לא התנכלויות מצד הערבים, שהוא לא ספר אותם, פשוט לא ספר אותם, התנכלויות מצד הממונים עליו, מצד הממשלה. ובעצם, נגיד ככה, הקרע החריף וסערה במדינה התחוללה בעיקר בסביבות תשעה באב, דף שין כ"ז, חודשיים אחרי המלחמה, חודשיים וקצת אחרי המלחמה, והרב גורן עלה לשם ועשה מניין, לקח ככה כמה יהודים מהכותל, ועשה שם תפילת מנחה, עם כל מה שצריך בהר הבית, בנוסח הר הבית, בנוסח המיוחד של הר הבית, עד היום נשמר על ידי בני משפחתו שפעמיים בשנה נותנים להם להתפלל במחכמה, שזה נקודת המשטרה שמעל הכותל בולטת 2-3 מטרים לתוך הר הבית, ושם מתפללים בנוסח הר הבית, למשל לא אומרים אמן, אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, משתחווים בתוך, במקום שהוא בוודאי הר הבית משתחווים, בעוד שאני לא אכנס לכל הפירוט, לא משנה, יש הלכות מיוחדות, הוא התפלל שם בנוסח הר הבית וחולל סערה במדינה. והרב אונטרמן, הרבנים הראשיים שהתנגדו מרה לעלייה להתעסקות בהר ושיתפו פעולה, לא, אני אמרתי שאני לא אנקה את הרבנות, היה פה שיתוף פעולה שנמשך מאז ועד היום רבותיי, לא השתנה שום דבר, לא השתנה שום דבר בין הרשויות המדינה לרשויות הדתיות של המדינה, בין הרבנות למהנהגת המדינה, להוציא את הר הבית מהלקסיקון, שאף אחד לא התעסק בהר הבית, וזה נכון ממשה דיין והרב אונטרמן והרב ניסים, ועד הרבנים, יכול להיות שהרב ניסים היה טיפה שונה בגישה, אבל לא בטוח, לא בצורה מאוד בולטת, ועד הרבנים הראשיים של היום והנהגת המדינה של היום בוודאי, להוציא את הר הבית מהלקסיקון, שאף אחד לא יתעסק בהר הבית, שאף אחד, המדינה תרמה מצידה, עם השנים, ונראה את זה, אני מקווה שנראה את זה, הוצאת תדמית של אדם מסוכן לחברה, שהולך, לכל אדם שמתעסק בהר הבית, שהוא הולך לסבך אותנו עם העולם המוסלמי, והרבנות מצידה תוציא תדמית של אדם, של עבריין מבחינה הלכתית לכל מי שעולה להר הבית, כי הוא כביכול עובר על איסור תורה, ומכיוון שאף אחד לא, והתקשורת נגיד ככה תמלא את תפקידה בזה שהיא תוציא תדמית של אדם הזוי לכל מי שעוסק בנושא, ומכיוון שאף אחד לא רוצה להיות לא הזוי, לא מסוכן לחברה ולא עבריין, אז אף אחד לא התעסק בהר הבית במשך עשרות שנים, ורק מיעוט שולי עסק בזה. אז הרב גורן זה היה ככה ספיחים, ובעקבות זה הייתה נגיד ככה, הוא תכנן לפי מה שהוא, לפי הפרסומים בעיתונות, אחרי תשעה באב, כשהוא ראה כי טוב, הוא תכנן בט"ו באב לקיים, הייתה שבת לדעתי ט"ו באב, הוא תכנן לקיים תפילה המונית על הר הבית בהשתתפות עשרות אלפים. ואז הוצאה, הממשלה נכנסה לכוננות ספיגה, ואותה ממשלה מפוחדת שרואים את הביטוי של זה לכל אורך הדבר, אז היא הוציאה את החלטת הממשלה המפורסמת, שלמעשה הייתה החלטה מקומית. עד היום מנסים להבין מה מקור האיסור ליהודים להתפלל בהר הבית, ואין, בעצם, הרי אין שום מקור בעצם, בוודאי לא חוקי, כי זה נוגד חוקים מפורשים ועקרונות יסוד דמוקרטיים,
אבל מה היא מבחינת המדינה איסור? אז עד היום המדינה נתלית באותה החלטת ממשלה, למרות שהיא הייתה החלטה מקומית, שאומרת שכאשר יעלו יהודים להתפלל בהר הבית, תפנה אותם המשטרה לכותל המערבי. מכאן שורש המעצרים והמעצרי מנה ותבהלה שלמה של מדינת ישראל מהסיפור הזה, הלכה והתגבשה כבר אז. הכל תלוי, הכל זה הררים התלויים בסערה, בוא נגיד ככה, אם מנסים, הבסיס החוקי של זה מאוער מאוד, ובוודאי זאת הייתה החלטה מקומית, יש לזה הרבה מאוד עדויות, אני לא אכנס לזה. הכל התחיל בעקבות אותו סיפור, שבעקבותיו הסתבך הרב גורן הן עם הצד הרבני, עם הרבנות הראשית, והן עם הממונים עליו, המפקד שלו בשר הביטחון והממשלה, שממש ניסו להרגיע אותו, ועד כדי כך שהם נטרלו אותו לחלוטין, כאשר הוא הגיע כבר להיות הרב הראשי, הוא כבר לא העז להתעסק בזה בצורה משמעותית, ולא שינה את ההחלטה. ורק אחרי עשרות שנים, ערב מותו, הוציא ספר בעניין, כשהוא הגיע למסקנה שהר הבית הולך לובד לעם ישראל, כלומר אחרי הסכם אוסלו, ממש באחרית ימיו הוא חשב שהגיע הזמן לשנות את היחס. הוא גם טען, ראיתי בריאיון המדובר מתשנ"ב, הוא טען שמשה דיין התחרט על ההחלטה הזאת ואמר לו שהרב גורן אתה צודק, כלומר אחרי שנים, לא יודע לאשר או להקריא, זה מה שהרב גורן טען. טוב, זה רק בשביל הרושם, בסדר? אני לא אלאה אתכם בסיפור הזה, אבל בוא נגיד ככה, אם הרב גורן סימן את המאבק בראשיתו, למאבק למען הר הבית בראשיתו, אז פה עשיתי לפני כמה שנים ניסיון לאסוף את הבגצים שהוגשו בנושא הר הבית, בכל היובל הזה, יותר מיובל שחלף מאז. אני הגעתי, כלומר מצאתי 50, חיפשתי 50, אז מצאתי 50, אבל לטעמי אפשר למצוא הרבה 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 יותר מזה. לדעתי בין 150 ל-200 עתירות לבגץ הוגשו לאורך היובל האחרון סביב נושא הר הבית בידי יהודים, כלומר שטבעו להתיר להם חופש פולחן, להתיר להם עלייה, למנוע את אפליית היהודים, זה עד היום הזה, כן? למשל בגץ האחרון שהוגש בנושא לפני שבועיים, למנוע את סגירת, להורות למשטרה לא לסגור את הר הבית ביום ירושלים הקרוב, שיחול ביום ראשון, ליהודים, העתירה נדחתה. כלומר, לא מכריחים את המשטרה לפתוח, נראה אם היא תפתח, כי כרגע הר הבית סגור ליהודים בימים האחרונים. אז כלומר, וזה עקבי, עתירה ראשונה הוגשה ב-68 בידי חוגים לאומיים, שטבעו בידי עמותה שנקראה חוגים לאומיים, וישראל אלדד המנוח, שטבעה להתיר ליהודים להתפלל בהר הבית ולהיכנס דרך כל השערים, ואני לא זוכר בדיוק את כל הפירוט, וזה היה בגץ מפורסם מאוד, שעד היום מסתמכים עליו. 150-200 בגצים, כל העתירות נדחו, למעט שולי שוליים. עתירה אחת התקבלה בשנת 2004, שהותה לכבשת הרש, באמת, שארית הפליטה, אחרי שהוואקף הוציא 400 מסעיות אפר מעובות שלמה, כשהוא הרס את העתיקות שם והחריב את העתיקות שם, אז את המסעיות האחרונות התקבל לבגץ והורו למשטרה להתיר, להשאיר את זה בער, עד היום זה בער, כאב ראש גדול מאוד לוואקף, שהיה רוצה כבר מזמן להרחיב לסלול גם את מזרח הער ולהשאיר אותו סלול ולא מלא אפר כמו שהוא היום, ובעצם זה דריסת הרגל האחרונה ממש של, ההזדמנות היחידה שבה בגץ הכריע, אז פה ככה זה רק בשביל הרושם, ככה הבאתי לפני כמה שבועות עוד 10 עתירות מהשנים האחרונות, מהשנתיים האחרונות. ונגיד ככה, הדמות שכבשה את העיסוק בהר הבית למשך 30 שנה, אני חושב, מתוך היובל הזה, לפחות 30 שנה, זה היה גרשון סלומון ללא ספק, אבל ההר הוא בשולי התודעה. עכשיו גרשון סלומון הוא לא אדם שולי, הוא היה חבר מועצת עיריית ירושלים, והוא היה אדם מקורב מאוד לבגין. ערב בחירות 77, בגין מבטיח לו לשנות את היחס להר הבית, כלומר להתיר תפילת יהודים בהר הבית כאשר הוא יגיע לשלטון. נתניהו אגב יש לו התחייבות דומה משנת 95, התחייב וכתב מכתב ליהודה עציון, ואחרי הבחירות ההם הוא קיבל את דיין לממשלה, והתנאי של דיין היה שלא משנים את הסטטוס קוו בהר הבית, ובגין קיבל את זה, ואז הוא זימן את גרשון סלומון לפגישה והסביר לו ש... אגב, הוא נהג להשליך את האשמה על הרבנים, והייתה פה השלכת, יש פה השלכת האשמות הדדית, זה נוח לכולם, אלה מאשימים את אלה, אלה מאשימים את אלה, כולם מתנערים מהאחריות, ובסופו של דבר, למשל, זה מגיע עד ימינו אלה, בשער הרחמים, אני מקווה שנגיד על זה איזה מילה,
כאשר שער הרחמים ממש בימים אלה נעשה, קודם כל הוא הפך למסגד, מסגד חמישי בהר הבית, מסגד בעצם רביעי בהר הבית, בוא נגיד, מסגד אל-אקצה הוא מסגד בין 1300 שנה, ושלושה מסגדים נוסדו בימי נתניהו. בשנת 96 נוסד מסגד באובות שלמה, בשנת 98 בשערי חולדה, אל-אקצה אל-קדימה, מתחת לאל-אקצה של המוכר, ועוד מסגד אחד בשער הרחמים השנה, ב-2019. אז בשער הרחמים, כל נתניהו, ארדן, דיכטר, כל רשויות המדינה אמרו, זה לא יהפך למסגד, לא ניתן שיבנה מסגד. אז בימים אלה ממש המוסלמים הורסים שם עתיקות, ומשמידים שם עתיקות, ומשלימים את ההפיכה של המקום הסופית למסגד, כולל הצבא של כל מיני דברים שאסור להם להציב, מעבררים, מעברי תקרה ושטיחים, וגם בוא נגיד ככה, אם זה דומה למה שהם עשו במקומות אחרים, אז גם השמדה של כתובות עתיקות ושל עתיקות אחרות. אז גרשון סלומון, בוא נגיד ככה, אם הרב גורן דמות ראשונה, אז גרשון סלומון נשא את ההר בתקופות על גבו בימים, לאורך שנים ארוכות, לאורך עשורים ארוכים, חג אחרי חג, ובעצם עד היום הזה, אבל היום קצת קמו גם גופים אחרים, אבל נגיד ככה, בין תחילת שנות ה-80 לסוף העשור הראשון של האלף השלישי, אז הוא ככה נשא את ההר על גבו, באמת בתקופה שאף אחד לא התעסק בנושא הזה, שזה הר, שהמאמץ הלאומי להוציא את הר הבית מהלקסיקון הצליח, המאמץ ההנהגתי של המדינה להוציא את הר הבית מהלקסיקון הצליח, אז כן, זה הצליח, וגרשון סלומון היה זה שהזכיר. אז הוא אתר עשרות פעמים, עשרות מהעתירות הם שלו, קודם כל לאפשר תפילת יהודים בהר, לאפשר לעלייה אליו בכל מיני מועדים שסגור, והחל משנת 90, כאשר בגלל איזשהו מאמץ סמלי של הנחת אבן פינה לבית המקדש השלישי בכל המועד סוכות בשנת 90, תשנון א', הייתה התפרעות המונית בהר הבית ונהרגו, חוסלו 17 מהפורעים, מאז ועד השנה האחרונה הוא לא הורשה לעלות להר הבית במשך 28 שנים, ובצד מאוד מאוד אכזרי הוא עתר על זה בלי סוף, שום דבר לא עזר. עכשיו נתנו לו לעלות, ועכשיו, כלומר נתנו לו לעלות פעם אחת, ועכשיו שוב מונים ממנו לעלות, כי המדינה עדיין היסטרית ממש, שאולי מישהו יזהה אותו שם בין קשישי הוואקף, ותתחולל שוב התפרעות המונית, ולכן בעצם הוא דמות ככה מפתח. ויהודה גליק, ככה זה כל מיני, יהודה גליק, לא צריך להכביר עליו מילים, הוא ככה, אני חושב שבלפחות 10 שנים הוא הוביל את המאבק למען הר הבית בצורה מרשימה מאוד, כולל ניסיון התנגשות, כולל מאמץ שבהחלט הצליח לעלות בכלים, אני חושב שהסיפור היה שהוא בעצם לא הביא את ההיבט, אולי בניגוד לגרשון סלומון שיותר דיבר על ריבונות, יהודה גליק דיבר על זכויות אדם, ובגלל זה הוא גם, הייתה שפה איזושהי הצלחה להעלות את זה ברמה, להפוך את זה בעצם מתנועת יחידים, זה לא רק הוא, אבל הוא בוודאי עמד בראש המהפכה הזאת, ובגלל זה גם הפך לסדין אדום בעיני המוסלמים, להפוך את הר הבית מאיזה אקס-טריטוריה לדרישה שגם נגיד גם השמאל התקשה להתמודד איתה, בגלל שהיא נוגעת בזכויות אדם, רגע, פה פתאום מתהפך הגלגל, אנחנו שמדברים על זכויות אדם ועל מצד הגאווה של זכותו ועל נשות הכותל, אז איך אתם, ויהודה גליק הרי תומך בזכות נשות הכותל ללכת וגם בזכות נשות להגיע לכותל וגם בזכות מצד הגאווה לצעוד, אז איך, למה אתם פוגעים בזכותנו בהר הבית? וזה באמת העמיד, זה היה קלף שהצליח לאורך שנים. וכאן נכנסים גם גופים שהם לא דתיים אפילו, שהחלו להתעסק בארבע שנים האחרונות, תנועת סטודנטים למען הר הבית, ואיזה זוג שהתחתן בהר הבית, תום ניסני, יושב ראש תנועת סטודנטים למען הר הבית, התחתן בהר הבית לפני אשתו שרה, כן, לפני 3 שנים, מורחק שוב ושוב מההר, עכשיו הוא מורחק לחצי שנה למשל, בגלל החתונה הזאת הוא הורחק לחצי שנה, אחרי זה עוד פעם אחת הוא ניסה לשתות מים ברזיות שמיועדות למוסלמים בלבד, כמה שזה יישמע מגוחך, הוא הורחק בגלל זה לחצי שנה, ועכשיו שוב הוא הורחק לחצי שנה, על מה? על כך שהוא ציטט פסקי בגץ
בארכילק לקבוצה שאיתו פסקי בגד שאומרים שהמדינה חייבת לאפשר ליהודים להתפלל בהר הבית. על זה הוא הורחק לחצי שנה. אז יש פה גם המשך למאבק הזה, זה אקטואלי, כלומר זה פעיל שגם פעיל ממש עכשיו, בימים אלה. ונעבור שנייה למספרים. אז נראה, ניקט העיתון מ-77, יכולתי להביא הרבה מאוד כאלה, כן? מה כתוב פה? זה היה אחרי תשעה באב, לדעתי. רק 5 ניסו לעלות להר הבית, 50,000 התפללו ליד הכותל. 5 אנשים ניסו לעלות להר הבית ו-50,000 ליד הכותל. היום היחסים קצת השתנו, עדיין בכותל יש הרבה, אבל גם בהר הבית הוא כבר לא נטוש ולא זנוח ולא בשולי התודעה כמו אז, ואני חושב שכל מי שחי בישראל של ימינו יודע את הדבר הזה. למשל, אני אתן דוגמה, יום ירושלים, אני לא יודע אם יהיה פתוח או יהיה סגור, אבל גם ב-86, 87 ו-88 זה קרה, אבל אז אף אחד לא דיבר על זה, זה עבר מתחת לרדאר. כלומר, סליחה, אני... ב-86 עד 88 הרמדאן, השנה המוסלמית, הרמדאן חל על, סוף הרמדאן חל על יום ירושלים, ובגלל זה הר הבית היה סגור ביום ירושלים. אבל אף אחד לא הזדעזע מזה. זה מה שקורה עכשיו, גם השנה, אבל השנה כן מזדעזעים מזה, גם היה על זה בגץ, והיה על זה רעש, ורשויות המדינה היו צריכות לשנות את ההתייחסות שלהם, וארדן הבטיח, לא יודע אם הוא יקיים, אבל הוא הבטיח שיעשו כל שניתן כדי לפתוח את הר הבית ליהודים. אז זה לא ש... יש בוודאי תמורה. נעבור שנייה למספרים של ימינו. אז הנה מספרים מהעשור האחרון, יש לנו מעקב של עשור. אז ב-2009 עלו 5,000 איש כל השנה להר הבית, בשנת 2018 זה כבר 30, מדובר על יהודים, בעיקר יהודים שומרי מצוות, שזה מה שהמשטרה סופרת. השנה כבר פי 6 ויותר, 6.5, 35,000 בשנת 2018. אז זאת אומרת, יש פה גידול משמעותי. נכון שזה לא מספרים מאוד מרשימים, 35,000 מול 400, השנה היו אפילו 600,000 תיירים ומול מיליוני מוסלמים. ואנחנו יודעים כמה יהודים מגיעים לכותל ולרשבי ולכולי, אבל קודם כל צריך לזכור שהר הבית הוא ממש פתוח בשעות מאוד מאוד מצומצמות ליהודים, שעות קשות מאוד להגע, וצריך להיות מאוד נחוש כדי להגיע אליו, לחצות את כל המחסומים. מי שיהודי דתי גם הולך למקווה וטובל, וזה מאמץ, והוא צריך לעמוד גם בפני ביקורת משטרתית ולדעת את השעות, וזה מורכב, זה לא סיפור, ולהמתנה ממושכת ולפעמים גם יחס משפיל. אז ברור לי שהגידול מעיד על ממדים, כלומר כל אחד שעולה בפועל מייצג הרבה אנשים שתומכים בזה אבל עוד לא עולים, אז זה מעיד, אני חושב שזה מעיד, הגרף הזה מעיד על שינוי משמעותי שממש קורה בשנים האחרונות. לא... איך אתה מסביר את הקפיצה? אני אומר... בין 2016 ל-2019. כן, נכון, אני אומר זה ממש עניין של השנים האחרונות, הקפיצה. אני חושב שהר הבית תמיד היה בתודעה היהודית, בלב היהודי, ולמרות, אנחנו כולנו אוהבים לקרוא לחילונים, בוא נגיד ככה, הדתי הלאומי הממוצע הוא לא כמו החרדים, הוא רואה בחילונים תינוקות שנשבו. כלומר, כאלה שגדלו לתוך מציאות של חוסר שמירת מצוות, הם לא אשמים בזה, הם פשוט גדלו לתוך מציאות של חוסר שמירת מצוות, ובעצם כולנו נולדנו, אנחנו כולנו תינוקות שנשבו בנושא הר הבית, גם יהודים דתיים הם תינוקות שנשבו בנושא הר הבית, כי הר הבית הוא נמצא בלב התודעה היהודית, בלב ה... תורידו את הר הבית מהיהדות והורדתם 3/4 ממקורות חז"ל, בין 1/3 לחצי מהמצוות, מתרי"ג מצוות, אי אפשר לקיים אותם בלי הר הבית, זה לב היהדות ללא ספק, וכולנו נולדנו, אני שגדלתי באופרה, הייתי שכן של יהודה עציון, היה לי את כל הסיכויים להכיר את הנושא, ולא, הנה, לא עליתי להר הבית עד שהגעתי לבגרותי, אחרי שהגעתי לזה דרך הספר של הרב גורן, שחיכה לפני כן כמה שנים טובות ועלה אבק על המדף, אח שלי קיבל הבר מצווה, חיכה כמה שנים על המדף עד שהגעתי לישיבה גבוהה והתחלתי ללמוד, ואז הגעתי בכוחות עצמי להר הבית, בלי שאף אחד מסביבתי דיבר על זה. אז כלומר, הנושא היה לחלוטין לא מדובר, וככל שהוא מדובר, הוא מתעורר, והנושא, והוא תמיד היה בלב היהודי, אבל ככל שמגרדים את האבק, אז הדברים עולים על פני השטח, והבורות, שזה עיקר הצרה, היא נפסקת. כן, אבל יש קפיצה כמעט מוכפל בין, נכון, 15 ל-16. זה לא הולך בצורה רציונלית, נכון, אני לא יודע להסביר כל דבר, אני רק אני יודע להגיד שיש התעוררות, זה אנחנו חוזים בתהליך שהוא קורה לנגד עינינו ממש בשנים האחרונות, ככל שהעיסוק בהר הבית גובר. אני אגיד עוד מילה אחת,
על נושא קורבן הפסח. בוא נגיד ככה, מי שעולה להר הבית, זה לא סתם שזה כל כך טעון בעיני המשטרה ובעיני הרשויות. אני חושב שכולם מבינים, הסיבה לברית בעיניי לא קדושה בין הרבנות לבין הנהגת המדינה, שהר הבית הוא צריך לשמור אותו רחוק מהישג ידם של יהודים, שהם לא ירגישו שם חופשיים מדי, נובעת מההבנה שהפער בין מלמול בהר הבית, אם יהודים ישתחוו בהר הבית או ימלמלו שם תפילה בצורה חופשית מדי, אז הפער בין זה לבין קורבן פסח הוא קטן מאוד. הנה ראינו הודעות משטרה בערב פסח האחרון, שהמשטרה הזהירה, ככה טענו בחדשות 12, שהמשטרה הזהירה שאם ימנו את סמוטריץ', לא משנה, הם ניצלו מהגזרה הזאת, אבל אם ימנו את סמוטריץ' או את מירי רגב לשר לביטחון פנים, אז בשנה הבאה כבר ירשו ליהודים להקריב קורבן פסח על הר הבית. אז כלומר, יש פה את ההבנה הזאת, זה ממש על פני השטח. אז אני אגיד מילה על קורבן פסח. קורבן פסח הוא לכאורה מצווה, בית מקדש זה עניין קצת אוטופי, בסדר? נגיד, כלומר זה עניין שהוא לא מציאותי ברמה הנגישה, אבל קורבן פסח הוא מצווה נגישה לחלוטין. מבחינת ההלכה היהודית יש שתי מצוות עשה ביהדות שמי שמבטל אותם חייב כרת, ברית מילה וקורבן פסח. ברית מילה כל החילונים הכי אדוקים בישראל מקיימים, כמעט כולם, למרות שזה מצווה הרבה יותר פגנית מאשר קורבן פסח, שהוא בסך הכל כמו העלייה של יום העצמאות. ובעצם מדובר על מצווה שגם בתנאים הנוכחים של ההר, בלי לגעת, בלי להסתבך עם העולם הערבי, בלי לגעת בשום מבנה מוסלמי בהר, אפשר היה לחדש אותה, כי המזבח נמצא על מקום שאין בו היום מבנה מוסלמי. עד כאן, אוקיי. למרות זאת, אין עיסוק, לכאורה היה מתבקש שהרבנות תדון בזה דבר ראשון אחרי 67, נכון? אני לא אדבר על הרב גון, שהוא עניין יותר מורכב, גם הוא לא התעסק בזה יותר מדי, אבל הרבנות פשוט לא עסקה בזה. אפילו כדי לקבוע את יום ירושלים, מחר במקרה אני מפרסם משהו על קביעת יום ירושלים, איך נקבע יום ירושלים? עד שהרבנות הסכימה לזה, קודם כל הממסד נלחם לזה לחלוטין, נלחם לזה בחריפות, שלא יציינו את יום ירושלים כיום חג. והרבנות, עד שהיא כן החליטה לציין אותו כיום חג, הנשמה יצאה, כמעט שנה לקח לה, רק על איך לציין את יום ירושלים. אז על קורבן פסח, שהוא לכאורה הדבר הרבה יותר בסיסי, בעצם לחדש את ימינו כקדם, ניתן לנו לראשונה, זה 2000 שנה, הר הבית ניתן, הוא חזר לידיים יהודיות אחרי 1800 שנה, נגיד ככה מימי בר כוכבא, מה אנחנו עושים בזה? לא היה שום דיון. עכשיו, באו לרב אונטרמן, רואים פה שנת 69, קטעי עיתון מ-69, 68, 60, עוד קטע עיתון מ-68, והרבנים הראשיים משדלים את הנודניקים האלה שפונים ורוצים להקים קורבן פסח על הר הבית לא לעשות את זה, שאנחנו לא יכולים ואנחנו לא ואנחנו לא יודעים איפה המקום, ואנחנו ממש זה לא ההתנגדות הייתה משותפת, זה לא רק רשויות המדינה, זה גם הרשויות הדתיות של המדינה, מוצדק לא מוצדק, כל אחד יחליט בעצמו, אבל אלה העובדות. לא יודע, אני לא נכנס, אבל זה לא רק הרב וונטרמן, בואו לא נעשה לעצמנו הנחות. זרח ורפטיג היה לא פחות, זרח ורפטיג, אתה רואה את בדיון בממשלה, הוא אומר, הוא מזמן את ראשי הוואקף, הוא אומר, כן, קחו את הר הבית, קחו, אנחנו מקפיאים, יותר מזה, היה דיון, אותו דיון ביום ראשון שאחרי המלחמה, יום אחרי סוף המלחמה, מלחמת ששת הימים, שהוא אומר, טוב שערבים כבר ביום שישי, תוך כדי המלחמה, באו להתפלל בהר, הגיעו ערבים מהגליל להתפלל בהר הבית שהם לא יכלו 19 שנים בגלל שהירדנים שלטו שם. טוב שהם עשו את זה. אתה רואה שהוא מזמן את ראשי הדתות, ראשי הדת המוסלמית, ואומר להם, כן, מה שאתם צריכים ניתן לכם. וההתנגדות שלו, מצד שני הוא מתנגד מרה נחרצות, אפילו לקביעת יום ירושלים כיום חג, או לקיים שם עצרת ביום ירושלים, ובוודאי לעיסוק בהר הבית. לכן אי אפשר לנקות, הציונות הדתית לא נקייה מהסיפור הזה, היא הייתה לחלוטין מזוהה עם אותה מגמה של הדחקת הר הבית. פה הבאתי איזשהו בג"ץ שמדבר על זה, שבעצם זה בג"ץ מהשנים האחרונות, שחלק מהעתירות שנגעו בהר הבית תבעו לאשר ליהודים להקריב קורבן פסח בהר הבית בערב הפסח, כמה וכמה עתירות. ואז מערכת המשפט, מה שהיא עושה נגיד עם מצעד הגאווה או עם בידור,
הידוק של ערבים בנתב"ג, או עם החזרת גופות מחבלים, או עם לאשר למשפחות מחבלים להגיע לטקס אלטרנטיבי ביום הזיכרון, היא לא עשתה בנושא הר הבית, ועד היום היא לא עושה אותו, והיא אומרת על הדרג המדיני, פה פתאום אומרים, מה אתם רוצים שאנחנו נגיד לדרג המדיני איך להתנהל בהר הבית? אז פה לא, ומשפט מפורסם של רובינשטיין, אלקים רובינשטיין אומר, על הדרג המדיני ולא על בית המשפט לתת תוקף להכרזה הר הבית בידינו, לגבי קורבן פסח על הר הבית. כאשר בעצם, בוא נגיד ככה, פעילי הר הבית בשנים האחרונות עושים תרגולים של קורבן פסח, ודבר זה שלפני שנים מעטות אף אחד לא ידע שיש דבר כזה בערב הפסח, צריך להגיד קורבן פסח, אז היום יותר יודעים. אני חושב שזה הודות לפעולות שממש נעשו בשנים האחרונות, שיש תרגולים, שיש המחשות, ולאחרונה הן הולכות ומתקרבות להר הבית, ממש נעשות, פה רואים טקס משנה שעברה, שממש נעשה למרגלות הר הבית, להמחיש מה זה קורבן פסח, להמחיש לציבור מה אנחנו צריכים לעשות בהר הבית ומה אנחנו רוצים. למה החרדים לא מוקשים את זה? לא יודע, אני לא חושב שזה נכון. אני חושב שהחרדים הם בדיוק כמו הציונות הדתית בהיבט הזה, אולי קצת יותר נוקשים מטבע הסוציולוגיה, אבל גם אצל החרדים יש התעניינות לא מועטה בכלל, ואני רואה זה, ומצד שני, אצל הציונות הדתית קיימת אפולוגטיקה לא פחות בנושא הזה. אנחנו לא יותר טובים מהחרדים בכל ההיבט האפולוגטי שנוגע להר הבית. הרבה מאוד צעדים דווקא בשנים האחרונות שנותנות יותר ויותר מעמד לירדן בהר הבית, שבעיקר נתניהו הפך את ירדן לאחראית על הר הבית. זה נכון עד לשאר הרחמים, הסיבה שהוא לא מפסיק, שיכול לקטוע ברגע את, נגיד ציבור, את החרפה הזאת של המסגד, הפיכת המסגד בשער הרחמים בחודשים האחרונים, הוא לא עושה את זה בגלל מלך ירדן. זה חוצפה די גדולה של מלך ירדן, אבל מאותה סיבה הוא לא החליף את הגרוטאה בגשר המוגרבים, למשל, למרות שהייתה רעידת אדמה כבר לפני 15 שנים שהסוללה התמוטטה, עד היום לא בנו גשר קבע שם, בגלל שירדן מתנגדת. הוא הסיר את המגנומטרים לפני שנתיים, כולנו מכירים, הוא הגדיל את הוואקף לאין שיעור, כמו שאולי היה גדול מעולם. הוואקף, גוף בין 700-800 שנה, לא היה גדול מעולם, מעולם לא הייתה לו עדנה כמו בימי נתניהו. מעולם לא היו כל כך הרבה מסגדים על הר הבית כמו בימי נתניהו. נתניהו מאחד כרגע את העולם המוסלמי הסוני, אולי הם ילחנו מלחמה. אני מביא את הנתונים. אני לא נכנס, אני לא נכנס לדיונים. אדוני, אין בעיה. זה בעצם תמונה משער הרחמים מהחודשים האחרונים ומשנת 1862, כן, המתחם שהפך למסגד. אנחנו רואים פה גם בחודשים האחרונים שהמוסלמים הפכו את הר הבית, את שער הרחמים למסגד, ופה על הגג של שער הרחמים. ובוא נגיד ככה, המאבק עוד בעיצומו בעיניי, כלומר זה עוד זה תהליך בהתהוות שקשה להגיד לאן הוא יתפתח. אני חושב שבעיקר מה שנדרש מאיתנו, ומי שהר הבית חשוב לו, זה להסיר את הבורות בעניין. כלומר, שיום ירושלים יגיע, היו שנים רבות מאוד שהיום ירושלים בא מיום ירושלים למשנהו, והר הבית בכלל לא נזכר, כאילו הר הבית בכלל לא קשור, הוא לא חלק מהעניין בכלל, והר הבית אפילו היה סגור לאורך שנים ארוכות ביום ירושלים. ואני חושב ובעיקר בוא נגיד ככה שנושא הר הבית אפילו מגיל גני הילדים רואים כאילו שוכחים איפה המקום הקדוש, ומדגישים את הכותל לפחות שאנחנו, כל אחד מאיתנו לא יהיה קשור, לא ישתף פעולה עם קשר השתיקה הזה. תודה לכם. אני רוצה להגיד רק משהו, אולי זה מתקשר למה שאמר עכשיו האדון. כשאני הייתי ילדה, לא חלמתי שאני אזכה להגיע לכותל. אז היה ברור לי שהכותל המערבי נמצא שם, אצל האויב, ובחיים לא נראה אותו. והנה, היום אנחנו הולכים חופשי לכותל, ואני אומרת, מי יודע, נגיע אנחנו, הילדים שלנו, להר הבית, כמו שההורים שלנו באירופה, בחיים לא חלמו שהם יבואו למדינה יהודית. תודה רבה למר אהרון סגל על ההרצאה המאלפת, שבהחלט פוקחת לנו עיניים ואוזניים, ובאמת